אבל זה בוגרים. תנסה. יוסי, שלום. מה העניינים? אנחנו התכנסנו לכבוד 60 שנה מאז שנפרדנו. אנחנו כולנו ילידי 49, בקום המדינה, והתכנסנו כדי להיזכר בבית הספר היסודי, בחברתו של המורה שלנו, שמעון מזרחי, פגישת מחזור. הגעת! מאוד מרגש. הגעתי. אני זוכרת שאהבתי נורא ללכת לבית ספר, וכל יום הייתה חוויה חברתית אחרת. אני מאוד מתרגשת. א', יש פה ילדים, כי אנחנו לרגע חוזרים להיות ילדים, שלא ראיתי אותם המון שנים, ואת המורה, המחנך, שמעון מזרחי, לא ראיתי, אני חושבת 40 שנה. לפגוש אותו היום, שאנחנו כבר בוגרים. לא ראיתי את שמעון 60 שנה, בעצם מאז שסיימנו את בית הספר היסודי. לא דיברנו, לא ראינו, אנחנו כולנו מתרגשים לקראת בואו. איפה כולם? ירדנה אוחנה, נכון. איזה כיף לראות אותך, ממש כיף. מה זה כיף? הייתי עושה אותך בכל מקום. כולם אומרים. נשארת צעיר. כן, ממש. איזה יופי. מה, את שמעון? צביקה! אתה נראה 10. אתה נראה מה כרגע עזבת אותה. עולה חדשה שהצטרפה אלינו. היית מחנך לשתי הכיתות. ברור, שתי הכיתות. גוב אריות הייתם, גוב אריות. גוב אריות, אבל נחמדים. אני גם התנדבתי עד לפני... מה זה? יש לי גם... וואו, תראו. אולי עכשיו יבואו שתי יודע אני. שניחנת בסגולות. רגע, יש תאריך? יודע אני שניחנת בסגולות סופר. 63. וואו, ממש בסוף ככה. כן. וואי. מה זה הילדות שלנו? מה אני רואה? זה הילדות. היא רוצה שתקרא לה אסנת, לא אסנת. לא. מה לא? ככה קראו לה, מה לא? לא, הוא הלך לפי התנ"ך. הוא הולך לפי העברית הנכונה. זה שמך ויהיה עד 900 מיליון שנה. אבל ההורים קראו לה אסנת. תלמידים יקרים, כן המורה. מה אברך ובמה תבורכו? יישא אדוני פניו עליכם וחונכם. יאר אדוני פניו עליכם וישם לכם שלום. אמן. ברגע שרותי התקשרה, עד הרגע הזה אני כולי כלבה הפורצת מהר געש. שימו לב, אל תחשבו שהמורה שמעון נכנס לכיתה, שולף את זה מהשרוול, כן, הוא מעביר. לא, ישבתי על המדוכה, כי אמרתי אסור לי להחמיץ, כי אלה ילדים חכמים ויכולים לתפוס אותי בשעת כלכלתי ואינני רוצה בזה. ולכן דגרתי וישבתי בבית להכין מערכי שיעורים.
בספר ישעיהו כתוב, שמעו שמיים והאזיני ארץ, כי פי על אוזני דיבר. התמקדתי רק בפסוק שמעו שמיים והאזיני ארץ. ושאלתי אתכם את השאלה, האם מישהו מכם באיזשהו מקום בתורה זוכר משפט כזה, פסוק כזה? ומה היית בכיתה? אני לא מתעמק בסיפור, הסיפור הוא ידוע, הסיפור אתם יכולים לקרוא אותו. אני דולה מתוך הסיפור את התמצית, את העיקר, את המטרה שאליה הפרק רוצה להגיע. ואז אני אמרתי לכם, תראו, בספר דברים כתוב, האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי. בישעיהו האזינו, שמעו שמיים והאזינו. זאת אומרת, הנביא ישעיהו פונה לעם ישראל בשמיעה, שמעו שמיים. אני מעיד בכם את השמיים, והארץ היא מאזינה לכם. בספר דברים כתוב, האזינו השמיים, השמיים מאזינים והארץ שומעת. שימו לב, אני כאילו עכשיו נמצא איתכם השיעור בכיתה בבית ספר שורשים. זה הפרק שאני לימדתי אתכם באותו יום, אתמול נדמה לי, יום רביעי, יום חמישי, משהו כזה. תודה שמעון. קודם כל אני מצטרפת אליך המורה שמעון. המפגש המרגש הזה הוא בכלל לא מובן מאליו. גם לא לנו, לא רק לך כמורה שלנו, גם לנו, עצמנו כילדים שהיו באותה כיתה. נפרדנו כילדים, חלקנו בכלל לא פגשו זה את זה במשך 60 שנה כמעט. החזקנו מעמד והגענו לחגיגה. אלו שנולדו לפני 70 שנה, נולדנו לפני הטלוויזיה, הפקס והגלולה, לפני האנטיביוטיקה ועדשות המגע. הרימו כוסית לבריאות ולעוד הרבה שנים, מלאי סיפוק והנאה עד 120 שנה. שאת תשמעית מהם. אני מזמין את אמא שלי לבית ספר. אמא שלי אומרת, מה, זה לא מתאים לנו בכלל הסיפור הזה, אבל מזמינים הולכים. היא באה לבית הספר, שואלת לו, תגיד, מה קרה? מה היא עשתה? תראי, גברת וכטל, היא מתחילה לצחוק, ויש לה צחוק מדבק, וכולם צוחקים איתה. תעשי טובה, תגידי לה שתפסיק לצחוק. אז לא הפסקתי לצחוק. לכל חברי הגופי היקרים, עומדת לפניכם נרגשת ושמחה מחברתכם לאחר 65 שנה שלא ראיתי אתכם. בכל פעם שליוויתי את ילדיי לכיתה א', חשבתי על יומי הראשון בכיתה א', ולפגוש אתכם ואת המחנך מר שמעון מזרחי מרגש אותי מאוד מאוד. נשארנו אותו דבר, אותה רותי, אותה אילנה, אותו משה ואותו יוסי. נשארנו כשהיינו, נכון, התבגרנו, ומי שזכה הוסיף לשנותיו לפחות עוד 60 שנה עד היום. ואני בטוחה שאף אחד מאיתנו לא באמת חושב שהוא אכן בן 73, נכון? כי אנחנו אותם ילדים של כיתה ח' בבית ספר שורשים של שנת 64, בדיוק אותו דבר. אתם כולם זכיתם להיות התלמידים. אני רוצה להגיד בעיני ובאוזני אבא שלי, שאנחנו זכינו להיות הילדים שלו. וזו זכות גדולה מאוד. נכון. לא הרבה ילדים יכולים להגיד שהם עדיין ילדים של מישהו בגיל שלנו. כל הכבוד. ילדים במלוא מובן המילה, זאת אומרת, אכלת היום, הילדים אכלו היום, הכל בסדר, הוא מעורב, הוא יודע הכל, הוא מנחה, הוא מדריך, הוא מייעץ, הכל. כמו שאני זוכר את השואה, שאני הייתי קטן. אז אתם זכיתם ואנחנו זכינו, ואבא, אני מאחל לך שתזכה.
נכון.